תראו לב מה אתם יכולים לעשות עם הרחפן מרוץ שלכם. כמובן ששי תופס לנו עוד אייטם בסרטון שלנו היום, אבל תראה לנו את ההחלפת צבעים. ירוק, אדום, ורוד, כתום, כחול. אז תרשמו בתגובות איזה צבע אהבתם, והוא ישאיר את הצבע הזה כל החיים בלי לשנות אותו יותר עוד פעם. הראשונה פה. מה יש לך להגיד, שי? מרגש. שי מרגש? לא, מתרגש. עושים עכשיו בדיקה, החבר'ה מרימים את הרחפנים בלי ה-FPV, בלי המבט שאתם ראיתם כבר שהם רואים בזמן אמת התמונה, כדי לראות שהוא בכלל ממריא כמו שצריך. קוראים לזה LOS, Line of Sight. שי מטיס עכשיו, אתם ראיתם אותו בהרבה סרטונים, ובואו נראה איך הוא מטיס. כמעט תמיד צילמנו אותו באיזו התרסקות. אנחנו גם מחוברים לשידור שלו. עולה בגובה ובינתיים לא מת המגרש, כמו שאתם רואים פה. איזה יופי. וואו! הוא עדיין באוויר, הוא עדיין באוויר. כמו שאמרתי, זה שי, חברים. אם אני מצלם, הוא יפגע במשהו. שימו לב לגובה. אני חושב שאני רואה אותנו, אנחנו רואים אותנו שם גם. וואו! ופגיעה הפוכה לרצפה. עוד שם קצת... מהחול. הוא כבר כנראה לא ימשיך היום. עוד נו סיגנל פה. שי סיים את המרוץ, הוא אוסף חתיכות, אז הוא כנראה סיים את החלק שלו להיום. נראות לכם פה רגע את הנוהל לפני השינה, יש כאלו שמצחצחים שיניים. מה שאנחנו עושים, חברים, זה בונים פה קור אטומי. מה הולך פה, שי? אתה מוכן להסביר לנו מה אתה עושה? פה יש מטען מרובע עם ארבע ערוצים. Okay. שלכל ערוץ מחובר בלנסר של ארבע בטריות. וואו. עכשיו, כשמתאינים בפרלל, רצוי שהם יהיו באותו דיסצ'ארג' לבל. אז אני בדקתי אותם, וזה איך שחילקתי אותם, כרגע. תגיד, אם אני רוצה לחמם משהו על המיקרו, יש סיכוי שזה פוצץ את כל החדר? אתה פשוט צריך להניח את זה כאן, וזה יתחרר לבד. טוב. ברמת הקרינה לא נראה שצריך לבד. אנחנו הולכים להתעורר פה עם זנבות בבוקר, זה בטוח. מעניין. טוב, אז ככה מתאינים סוללות היום, חברים.